כרגע מתחילים את התוכנית קולות חדשים, והיום נמצאת איתנו עירית בונקר. ערב טוב, עירית. ערב טוב. את תתקרבי למיקרופון, ממש קרוב, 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 קרוב. ערב טוב. או, עכשיו שומע אותך. מאיפה את מגיעה אלינו, עירית? מדימונה. דימונה. ומה את עושה ככה בחיים שלך, באופן כללי? אני בעיקרון מתנדבת בסורוקה, באקולוגית. זה מחלקה לחולי סרטן. ומה הרקע המוזיקלי שלך? אין לי כל כך הרבה, אבל תמיד זה כתבתי למגירה. ולפני 5 שנים הצטרפתי לסדנה, כתיבה יוצרת בדימונה. ואת כותבת שירים היום? כן. מה מנחה אותך, מה מלווה אותך בדרך כלל, איזה סגנון? אצלי זה לא משנה, כל הסגנון הטובים, אבל זה די עוזר לי. כאילו, אני בסדנה כתיבה יוצרת, אז שם מנחים אותי, ואז יוצאים לי כמה סגנונות. אלה צעדים משמעותיים עשית בתחום המוזיקה? כתבתי 4 שירים שהתפרסמו בשני ספרים. אחד, הוליווד כבר גרה כאן, ועיר בתוך מדבר, זה ספר שיצא ל-60 שנה לדימונה. ומה זה הספר הראשון? זה משהו שיצא כאילו כלל ארצי. ואיך הגעת למוזיקה? מתי זה התחיל אצלך? האמת שמאז שהתחלתי לכתוב לפני 5 שנים בכתיבה יוצרת, תמיד קיוויתי שילחינו שיר או שניים שלי. ופשוט ראיתי את הפרסום של אולפני שיר, אז ניסיתי את מזלי. תגידי, באיך זה לעבוד עם רובי רובני? הוא בן אדם נפלא. בן אדם נפלא. היה כיף לעבוד איתו. האמת שהיה כיף לעבוד עם כל מי שהיה באולפן. יצא לך גם לעבוד עם אולפנים אחרים? לא. לא, רובי זה היה ראשון, ואני מקווה להמשיך לעבוד איתו. הבנתי. ויצא לך גם להופיע? לא. עוד לא. את רוצה להופיע? תראה, אני יותר כותבת, אז אני אשמח אם ישמיעו את השירים שלי יותר. ואת שולחת את השירים שלך לכל מיני מקומות? מה את עושה בשביל זה שהשירים שלך התפרסמו? התחלתי קודם בספרים. עכשיו שלחתי לפה. שלחתי לאולפני שיר. רובי הלחין לי, כאילו האולפן, הלחין לי 12 שירים. עכשיו נראה מפה לאן זה יוביל. ואת השירים, את 12 שירים את שרה או שמישהו אחר? מישהו אחר שר. את השיר שאנחנו הולכים לשמוע היום, מי שר? נדמה לי מורן, אם אני לא טועה. את לא רוצה לשיר בעצמך? אני צריכה קודם ללמוד פיתוח קול. ואת לומדת? לא, אבל אולי זה גרה אותי. לאן את רוצה להגיע, מה החלום שלך בתחום המוזיקה? להלחין יותר שיר, כאילו שירים שלי ייצאו ככה, ישירו אותם יותר זמרים, מוכרים ופחות מוכרים. ועד כמה את מעורבת בהלחנה, או שבעצם את רק מביאה את המילים ומה שעושים עם זה? במקרה של השירים שהלחינו לי עכשיו, הייתי ברוב השירים שתמללו אותם. הייתי, ראיתי, האמת שגם למדתי מזה שראיתי איך מתמללים שיר ואיך הופכים שיר לי, כדי שישירו אותו. מה החלום שלך? להצליח. במה? והכל, כל מה שאני עושה. בעיקר בשירים שאני כותבת. על מה את אוהבת לכתוב שירים? על הכל. כל מה שמדבר אליי. יש לך פה איזה שיר לדוגמה שאת רוצה אולי להקריא? יש לך במקרה? כן, יש לי איזה שיר מספר. אבל הוא לא פה? לא, הוא דווקא נמצא בתיק. אוקיי. מה... אז בואי תספרי לנו על מה את הכי אוהב לכתוב, כאילו, מה בדרך כלל גורם לך לכתוב שיר ככה, מתי זה קורה? בעיקרון, אני צריכה גם מוזה, כאילו, להיות במצב שאני אוכל לכתוב את זה. כי לפני כמה חודשים הייתי בבית חולים והייתה שמה חתונה במחלקה.
שגרם לי לכתוב את השיר מסוים. עכשיו, את עובדת במחלקת אונקולוגיה, אמרת, כן, מתנדבת, נכון? מתנדבת, כן. איך זה שם, איך זה משפיע עלייך להיות במקום כזה? זה עושה, בעיקרון זה עושה לי טוב להתנדב ולעזור לאנשים. אני עוסקת בעיסוי. איזה סוג? רפלקסולוגיה. רפלקסולוגיה? כן. אז את שומעת גם סיפורים מאנשים, אנשים מדברים איתך. אז זה משפיע עליך גם על ה... זה גם משפיע על הכתיבה. על הכתיבה, כן? כן. מה את מאחלת לעצמך לשנה הקרובה? בריאות, הצלחה, כמו כולם, לא? מה את רוצה ככה לסיום להגיד על השיר שאנחנו נשמע עוד מעט? אני אגיד רק דבר אחד. השיר הזה שכתבתי, זה התחיל כתרגיל שהמנחה נתן לנו. ומאיפה לאיפה זה הגיע, זה יודעת, קשה להאמין. כאילו, רק בעקבות תרגיל. על מה מדבר השיר שאנחנו נשמע עוד מעט? זה על מה אני, בעיקרון על מה אני, בתור בן אדם. את זוכרת את המילים של השיר בעל פה, שאנחנו הולכים לשמוע עכשיו? זה עדיף שתשמעו. אוקיי. שכל אחד ייקח את זה לכיוון שלו. את רוצה עוד להגיד עוד משהו ככה לסיום? יש איזה קטע. להגיע לפה זה הישג משמעותי בשבילי, ואני קצת מתרגשת. טוב, עירית, אז אני מאחל לך הרבה הצלחה. תודה. ואת רוצה להגיד עוד משהו למאזינים? אם מישהו רוצה להגיע אלייך, איך הוא מגיע אלייך? מי שרוצה להגיע אליי, ידע איך להגיע אליי. אני נמצאת בפייסבוק. לא, אבל עכשיו, נגיד שעכשיו מישהו מקשיב לשיר ורוצה שתכתבי לו לשיר או... אז בואי תתני ככה פייסבוק שלך בעברית, באנגלית. בעברית זה עירית בונקר. את רוצה לתת גם טלפון? או עדיף שלא. אוקיי. בסדר גמור. אז אנחנו נגיד לך תודה רבה. לא דבר. ואנחנו הולכים לשמוע את השיר שקוראים לו מה שאני לא, נכון? כן. אוקיי. אני בת ואחות לשלושה אחים, גם דודה לי שמונה אחיינים. מקווה שחברה טובה לחברים. אני אוהבת לכתוב, לצייר ציורים, אוהבת גם לקרוא בשלבים. אך מה לעשות, אני לא תולה ספרים. כי מה שאני לא, אני לא רוצה להיות. כי מה שאני לא, גם לא במחשבות. כן בדדם בעולם שיש בו כן וגם לא. בדדם בעולם אם כן או לא. אני אוהבת שיחות על נושאים מרתקים, אוהבת דיונים וסיפורים אישיים, אבל לא פילוסופי גדולה של
שפת אדם ועולם, כן או לא. I'm low.